שלום לכולם, סט אחרון לסדרה, פריחת השזיף. כמו כל שאר הסטים בסדרה, מדובר בסט קליל, 327 חלקים. כמובן שמרכיבים קודם את הקד, מאכזב שבכל ארבעת הסטים הקד מורכב אותו הדבר, אין אתגר או משהו חדש ומעניין. סליחה לגו, צריך גם לדעת לשמוע ביקורת. אחרי הקד עוברים לצמח עצמו, בנייה פשוטה. יש סך הכל 5 פרחים, 3 פרחים בסגנון נינג'ה ועוד 2 פרחים בסגנון קצת אחר. 4 ניצנים ועוד 9 פרחים קטנים בקצה של הענפים. סט שמתאים לכל סלון ליד סטים אחרים בסדרה. אשמח לשמוע בתגובות מה דעתכם על הסט הזה ועל שאר הסטים בסדרה הזו. איזה סטים נוספים אתם רוצים לראות אותי בונה? עדיפות לסטים מהסדרה הבוטנית. שמח לקרוא את התגובות שלכם בפרטי. טוב לדעת שיש עוד מכורים ללגו ולשמוע על הסגנונות שלכם. תזכרו שבלגו אין נכון או לא נכון, מלבד בנייה בלתי חוקית כמובן. תמשיכו לחבר ולהתחבר וניפגש בסרטונים הבאים. אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב שלא תפספסו את הסרטונים הבאים.